המארגנים שמגיע להם כפיים בעזרת השם, מגיע להם חבר'ה, מגיע להם מארגנים. אני מברך את כל מי שהגיע לפה, ממש קידוש השם, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולכם גזרות טובות לכל הישועות. אומר השפת אמת, תקנו חכמנו זיכרונם לברכה לצעוק כל איש ישראל היום הושענה. היום חכמנו תקנו לנו לצעוק הושענה. אומר הרב, משמע שאם יצעק יענו לו בוודאי. הוא מחויב כל אחד לצעוק, אף שלא יודע מה צריך ומה חסר לו. אומר השפת אמת, כל אחד מאיתנו צריך משהו. לא תמיד אתה יודע מה אתה צריך, לא תמיד אתה יודע מה בורא עולם רוצה לתת לך בכלל, מה יצרת אמן לך, אבל כל אחד מאיתנו צריך דברים. ואומר השפת אמת, אנחנו היום צריכים לצעוק לבורא עולם. אומר הרב, והיום הזה כנגד הערבה. הערבה בארבעת המינים, אין לה לא טעם ולא אורח, והיא נדמת למי? לאותם רשעים שאין להם לא תורה ולא מצוות, אין להם שום דבר, אין לנו כלום בורא עולם. איך דוד המלך צועק? תפילה לאל חיי ואני תפילה, אומר דוד המלך, אין לי כלום, ככה אומר דוד המלך. זה היום של דוד המלך, היום השביעי זה דוד המלך. דרך אגב, פתחנו את סוכות עם דוד המלך. מה המזמור הראשון שפותחים איתו את סוכות? כי היה אל תהרוג, בורא עולם אין לי, אני רוצה רק אותך. מסיימים עם דוד המלך את חג הסוכות, יום השביעי, מלכות. אומר השפת אמת, אם כן, מה חשיבות האדם שהוא הערבה? אך הפה הוא עיקר כוחן של ישראל, שהכל כל יעקב, והוא בחינת דוד המלך עליו השלום. ומי שאין לו טעם וריח, אין לו לא תורה ולא מצוות, אין לה כלום, מה יש לי כבוד הרב, מה אני אעשה? מה יש לך? רק תפילה בלבד. אומר הרב, וזה הערב לפניו יתברך ונקרא ערבה, ולכן נקרא הושען הרבה, כי ביום הזה נושעים בו גם השפלים שאין להם לא טעם ולא ריח, והוא הישועה גם לדורות השפלים שלנו, שאין לנו רק תפילה. וביום זה נפתח שערי תפילה בפיהם של ישראל, והוא הגמר של יום הכיפורים. אומר השפת אמת בקיצור, אחים יקרים, אנחנו צריכים לצעוק, ריבונו של עולם, אנחנו לא יכולים לזוז בלעדיך. יש בית יוסף וסימן צדיקי, הבית יוסף מביא עם הארי אבואב, רבי יצחק אבואב, שאומר, למה אנחנו סוגרים את הרגליים ככה בזמן התפילה ולא זזים, מצמידים את הרגליים? אז דומה למלאכים, אבל רבי יצחק אבואב אומר לו, להראות לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא יכולים לזוז בלעדיו. אני והוא הושיע ענה, אני לא יכול לזוז מילימטר בלעדיך אבא, כלום, לא יכול. זה מי היה חי ככה? דוד המלך. דוד המלך, זה היום השביעי של סוכות. מה זה שבע במספר של בתורה? שבע זה רוח בתוך הגשמיות. שישה ימים השם ברא את העולם, תכף פרשת בראשית. מספר שבע זה רוח בתוך הגשם. שבת, האור של הרוח נכנס בתוך הבריאה. זה שבע. ולכן דוד המלך שמסמל כל החיים של דוד המלך, זה היה אחרי השם. זה היה בורא עולם, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני אספן לי, אין לי שום דבר אדם בעולם שיכול לעזור לי. זרקו אותו מהבית, 28 שנים הבן אדם נמצא עם פרות וכבשים. לכן המספר 7 תמיד אצל דוד המלך. נפטר באיזה גיל? 70. באיזה יום? שבת. באיזה חג? שבועות. עם מי הוא התחתן, מזאת אשתו? בת 7. אתה קולט? כמה שביעיות? מי זה אומר לנו 7 יפול צדיק וקם? למה דווקא 7? 7 זה הקדוש ברוך הוא, אחי, נמצא איתך. אם אתה תבין שבעולם נמצא איתך, שום נפילה בעולם לא תרסק אותך. בפרנסה, עם האישה, בזוגיות, חינוך הילדים, ברווקות, לא יודע, בעסק שלך, בעניינים שלך, אין נפילה בעולם שתעצור אותך, אחי. אתה יודע למה? אני והוא השיען, אני נמצא איתו. זה דוד המלך, כל החיים שלו זרקו אותו, חבר'ה תבינו, זה לא זרקו אותו ילדים קטנים, זרקו אותו צדיקים, אבא שלו נפטר מן העולם בעטיו של נחש, אבל האדם לא היה לו עבירה, העיף אותו מהבית, לך תהיה עם הכבשים מותק. אחרי 28 שנים הקדוש ברוך הוא נגלה לשמואל הנביא, אומר לו, שמע, זהו, לא רוצה את שאול, רוצה מלך חדש, סע לבית של ישי. הוא מגיע לבית של ישי,
תביא לי את הילדים שלך. מגיע עם קרן, אומר לו, מלא קרנך בשמן, ולך, שלחך אל בית ישי. הוא לוקח את הקרן עם השמן, ככה היו מושכים אז מלך. הוא מגיע לבית של ישי, הראשון שעומד מולו זה אליאב, הוא רואה בן אדם חתיך, גבוה, חסון, נראה לו בעל מידות. אומר שמואל הנביא, זה המשיח, זה המלך. נגלה אליו בעולה ואומר לו, תדע לך, אל תבט אל מראה ואל גובה קומתו, כי מאסתיהו. שאדם יראה לעיניים, ואדוני יראה ללבב. תדע לך, אתה רואה בן אדם זה עם כיפה, ההוא עם איזה עגיל פה, עם איזה כיפה של ממסה מחשדות. אתה מכיר את הכיפות האלה? אתה מכיר אותם? כזה חד פעמי, אתה לא תעלה ראש. קלה בו תללה, אתה מגנה לקח את זה במלון. לך תדע, אחי, מה בן אדם בחור שכזה עם העגיל פה. הוא השבירות שלו, הניסיונות שלו שהוא חווה כל יום. התפילין שהוא מניח זה 200 קילו עליו כל בוקר. שבת מסיגריות, אחי, זה שבירה, זה קריאת ים סוף. לך תדע, אחי, אם הוא לא עוקף טעו. אנחנו לא יודעים כלום בעולם הזה. אומר בעולם לשמואל הנביא, אדם יראה לעיניים, אפילו אתה שאתה נביא, אתה רואה בעיניים, אתה לא רואה בלב. אני רואה לבבות. זה לא הוא. מגיע השני אבינדב, זה לא הוא, זה לא הוא, זה לא הוא. אומר לו, בוא נעתה מו הנערים, מה זה זהו? בעולם אמר לי, בבית שלך יש פה משיח, יש פה מלך. אומר לו, נגמרו. אתה בטוח? אין עוד מישהו מתחבא מאחורי איזה קורסה פה? אומר, תראה, יש פה, יש איזה אחד. אני לא יודע אם זה, מה אתה, זה לא הכיוון שאתה מחפש. הוא זרוק עם הכבשים, כל עם הכינורות. אומר לו, לך תקרא לו. אומר לו, אבל זה לא, הוא חומש, לא יודע, הוא לא יודע. הוא לא יודע מה זה דוד המלך, לא, אף אחד לא יודע מי זה, אף אחד לא הייתה לו השגה מזה דוד. קוראים לדוד המלך. הוא לא האמין בהתחלה. תחשוב, אתה קורא לבן אדם שאפילו שלום לא אומרים לו ברחובות. איך דוד המלך אומר בתהילים, מזמור סמך ת', רבו משערות ראשי, שונאי חינם. אתם יודעים כמה כל בן אדם יש לו שערות על הראש? ממוצע. 30,000. יש כאלה שיש להם קצת יותר, יש כאלה פחות. יש כאלה הולכים לטורקיה, עושים גניות בשיער, מדביקים, לא יודע, כל אחד יפה. 30,000 בערך, כל בן אדם. אומר דוד המלך, רבו, תשמעו למילים, תהילים, סמך ת', משערות ראשי, שונאי חינם. שונאים אותי בעולם אנשים חינם יותר מהשערות שיש לי על הראש. חוץ מהאחים, מוזר הייתי לאחריי, נוכרי לי ואימי, חוץ מהאחים ששנו אותי. סתם, לא, שונאים אותי סתם. למה השם עזה את זה? השם אמר לדוד המלך, אני רוצה שאתה תהיה הכי ענק, אז אני מפיל עליך את כל הניסיונות שיש. אם את עוברת ניסיונות, קשיים, אתה עובר הכי ניסיונות, קשה לך עם הילד, עם האישה, עם בעלך, הוא לא מבין אותך. זה אומר שהנשמה ענקית. זה אומר שהמקום שאת מגיעה ממנו זה מקום גבוה מאוד. אומרים לדוד המלך, בוא, שמואל קורא לך. בוא, שמואל קורא לך. איזה שמואל? אתם יודעים שדוד המלך אמר על עצמו, ואנוכי תולעת ולא איש, מה המשך? חרפת אדם בזו ים, תקראו רדק או מצודה דוד. הוא אומר, מה זה חרפת אדם בזו ים? הכינוי שלי, אם מישהו רב עם מישהו, הוא אומר לו, אתה חרפה כמו דוד. זאת אומרת, הכללה הכי חזקה להגיד על בן אדם בדור של דוד, היא דוד המלך. אתה מבין? זה מצודה דוד, רדק. זה מפרשים על הפסוק הזה, תפתחו. זה אני, הוא אומר דוד המלך. אתם אומרים, שמואל קורא לי, תגידו, אתם מציניים? בוא, הוא קורא לך, נו. סטדיון טדי, 20,000 צופים, בוא. מחכים, רוצים לשוח את המלך. טוב, הוא בא. אתה נכנס כזה, ככה פתאום 20,000 עומדים. בחיים לא אמרו לו שלום. הקדוש ברוך הוא נגלה לשמואל, אומר לו, תגיד לי, משיחי עומד, אתה יושב? קום מהר, קום, הרב נכנס, קום, מה אתה יושב? הוא נעמד. הוא רואה בן אדם אדמוני, שוחט אנשים. תראה מה זה מטעה בן אדם, אפילו שמואל הנביא, רואה בן אדם, מה זה? אתה רואה פה, אתה הולך לאיזה צדיק פה, אתה אומר, הוא אמר לי, נגמר. שמואל רואה דוד, אומר, זה רוצח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אבל עיניים טובות יש לו. מסתכל בתוך העיניים. הוא מסתכל על העיניים שלו, הוא קולט שהבן אדם זה לא בן אדם רגיל. הוא בא להוציא את השמן מהקרן, השמן קופץ מעצמו, פשוט, על השיער של דוד המלך. נעשה השמן על ראשו כפנינים. מי שם מסתכל מרחוק, הוא יעלומים, הוא רואה את הראש שלו, כולו יעלומים, נוצץ, טק, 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 טק. באותו רגע הכי מקרים, כולם הבינו, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. האבן שכולם בעטו בה, לא האמינו בה, זה הילד הכי על הפנים בבית. אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. היא תהיה הכי גדולה בעולם. אל תחשוב שאתה רואה את הקטנצ'י כזה, אתה לא יודע מה הוא עובר, אתה לא יודע לאן הוא יכול להגיע. ממי שאתה לא מאמין, ממנו יכול לצאת הגדולה. דוד המלך מסתכל על כל האחים שלו, כולם בבושה, כולם חשבו שהוא סתם איזה ממזר. חשבו אותו לאיזה אדם מתונף, אדם עלוב. פתאום רואים שמשכו אותו למלך, בוא נע, השמן, הקדוש ברוך הוא משך אותו, זה לא איזה עד קטן.
הוא היה צריך לעשות להם ככה, ראיתם? תסתכלו על המספר מאחורה, ראיתם? הוא לא עושה את זה. מה הוא עושה? דבר אחד, אחים יקרים. מזמור קוף למד א' בתהילים. השם, לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי. זה קורא את זה, לא להאמין. בורא עולם, הלב שלי לא זה סנטימטר, סנטימטר לגאווה. למה? איך יכול להיות דבר כזה? בן אדם. כי אני יודע דבר אחד. מי ששם אותי בשפל המדרגה זה אתה, ומי ששם אותי ברום המעלה זה גם אתה. מה אתה חושב שאתה עושה איתי? כלום לא ממני. אז מה יש לי להתגאות? אני והוא הושיע ענה, אין לי כלום, זה רק אתה השם. אנחנו פה בובות. גדולה זה אתה. לא יודע מה אמרתי לכם. הייתי בקריות, ולפני שאני נכנסתי היה שם איזה בחור, אברך. הוא נתן דרשה. לפניי. נכנסתי, אז הוא אמר לי, תוך כדי שהם שרים האנשים וזה, אז הוא שאל אותי, תגיד, אפשר לשאול אותך שאלה? אז אמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, תגיד, מה הסוד שלך? אז אמרתי לו, סוד לא מגלים, אחי. איזה סוד! אני והוא השד, אני לא יודע כלום, אחי. אני הראיה שמי שלא יודע כלום, השם יכול להרים אותו. אני הראיה. לא יודע תורה, לא יודע כלום, אפס בירת שמיים, השם אומר, הנה, כי ישמרו אותך. מה? השם יתברך יכול היום לחתום אותך, כל מה שחתמו אותך בראש השנה ובכיפורים, השם מוציא מהמגירת הפתק, טיק טיק קורא, אבום זורק, יאללה, חיים טובים ושלום צא. היום, הושענא רבה, מוצאת מהמגירת הפתקים. איפה השם שלך? מחפש אותו היום. אבל הוא רוצה שאתה, הראש שלך, יהיה לא ראש כמו של שנה שעברה, ראש אחר. דוד המלך היה לו ראש, רק אתה השם אחריך. איך הוא אומר דוד המלך? כותב בתהילים, זמירות היו לי חוקיך בבית מגוריי. אומר המלבים, מה זה בית מגוריי? שהייתי גר, שהייתי רדוף, בצרות, בקשיים. זמירות היו לי חוקיך! הייתי שר את התורה שלך. איפה? ברדיפות שרצו להרוג אותי. לא בגעתי בך ולא שאלתי למה. אתה יודע איזה אנשים רדפו אחריו? לא ילדים מהשכונה, צדיקים בדור. מה עשיתי? אני עושה רק טוב, רודפים אחריי. זמירות היו לי חוקיך, לא שאלתי מה עשיתי. נפשי בכפי תמיד, ותורתך לא שכחתי. אומר דוד המלך, הנפש לי הייתה על כף מאזניים כמעט מת, אבל התורה תמיד הייתי ביד. למה? לולא תורתך שעה שבועי, אז עבדתי בעוני. בורא עולם, אם לא התורה שלך אני אעבוד. לכן, כשאבא שלו שלח אותו היה בלגן עם הפלישתים, שלח אותו, לך תנוח אל האחים שלך, אתה לא יכול להילחם, רק הצדיקים נלחמים. אפילו שהוא כבר נבחר, רק הצדיקים נלחמים. האחים שלו נלחמים בקרב, בית לחם, בסוף איפה זה היה, באיזה מקום. שולחים את דוד המלך לשם, מביא להם אוכל, הוא שומע אדם שלושה מטרים, מתחיל כלל את הקדוש ברוך הוא, השם ירחם. כללות, מחרף ומגדף. דוד המלך במקום, הוריד את הסנדוויצ'ים, אמר, בוא נע, מי זה? עכשיו הוא נמוך, אחי. אמרו לו, תירגע, זוז, תירגע. אמרו לו, מי זה האנטנה הזאת? מה זה פה הלולב הזה? דרך אגב, בסוכות, יש לנו ארבעת המינים. גם שם מספר שבע. לולב כמה יש? אחד. הדסים כמה? שלושה, ביחד זה ארבע. כמה ערבות? שתיים ואתרוג, שבע. זה בורא עולם, תכניס אותי, אומר לך, תכניס אותי איתך לסוכה. צילה דמיימנותה. להקים את סוכת דוד, סוכה זה אמונה, צילה דמיימנותה. תרים את הנפילות שלך, אחי, תקום, תקום. שבע יפול צדיק, אם תבין שאני איתך, אתה תקום. אתה תקום. בא דוד המלך זוזו, אמרו לו, שב, מה יש לך? שב תאכל גלידה, מה אתה עושה? מה אני אומר, מה זה מקלל? אמרו לו, בוא נענה, לוחמים הכי גדולים פה בארץ לא נלחמים, מה אתה עושה? אמר, רוצה להילחם איתו. אמרו לו, תשמע, שאול אמר שמי שילחם איתו, מקבל טבעת מיכל, מקבל כסף, מקבל עניינים. אמר, לא אכפת לי קום בשביל השם, תבואו להיפגש עם המלך. הוא נפגש עם שאול. שאול ראה אותו חמוד כזה, אמר לו, נשמה טהורה, בוא תשב פה, צדיק. בוא נדבר איתך אחר כך. אמר לו, תקשיב, אני לא צדיק ולא חמוד. אני יוצא למלחמה, בשביל עם ישראל, בשביל הקדוש ברוך הוא. אמר לו, איך הגעת לזה? אתה ראית איך הוא נראה שם? אתה ראית איך הוא נראה? שאול ברח מנו, המדרש אומר. שאול פחד מנו, מגוליאת. 40 יום הוא עומד שם כלל. מה אמר להם גוליאת? תביאו לוחם אחד שלכם, מי שינצח, אם אתם נצחים, אנחנו עם שלנו, חיילים שלכם. אם אנחנו נצחים, אתם חיילים שלנו. אף אחד לא מוכן להילחם. 40 יום כלל, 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 עושה צחוקים. אמר לו, איך הגעת לזה שאתה רוצה להילחם איתו? מה אומר דוד המלך? אני אגיד לכם. עד איפה, עד מתי יש לי לדבר פה, כשאני אסתכל? בסדר. לא, כל הזמנים. עד מתי אני... מה, אתה רוצה להבין למה אני רוצה להילחם איתו? אני אסביר לך. תקשיב מה הוא אומר לו. ואז הוא אמר לו פסוק, גם את הארי וגם את הדוב,
הקו דרך. אומר לו שאול, מה אתה מתכוון? אומר לו, תקשיב טוב, אני רואה צון אצל אבא שלי 28 שנים. אני תמיד דואג לכל הצון, לכולם. חזל אומרים שם השם בדק אותו. יום אחד אני יושב תודה עם כולם, שם נגן להם בכינור, עושה להם שיר למעלות כזה, בכיף ככה. פתאום אני רואה אריה עם שני גורים. אדם רואה אריה עם שני... אריה, אריה, מה קורה לבן אדם? לא אריה בגן חיות פה, כמו חתול. צועק שמה ישראל לא בורח, נכון? ראיתי את האריה, לוקח לי כבש מהמקום. מהעדר, ונעלם. עם הכבש. בן אדם אמור לברוח, להתחבות מאחרי כבשים אחרים. התחלתי לרדוף אחריו. נכנסה ברוח, לא יודע מה קרה לי. אני רודף אחריו, אריה בורח. עצור, אני אומר לו. הוא נעצר, תפסתי אותו מהזקן, כאילו מהרעמה שלו. מהזקן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ומה עשיתי לו? קראתי אותו לשניים. שמו, זה כתוב במדרש, אני מספר לכם, תקראו את זה אחר כך בנביא. לקחתי את הכבש, החזרתי, עכשיו מספר את זה לשאול, ושאול ככה. לא מאמין. עכשיו הוא קולט בן אדם אמיתי. רואים, יראה שמיים, לא מדבר שטויות. אחרי זה הוא אומר לו, שמע, אחרי כמה ימים פתאום מגיע דוב עם שני גורים. נכנס לעדר, לוקח כבש. אתה רואה דוב, אתה יודע, הציפורניים שלו סכינים. אני מתחיל לרדוף אחרי הדוב, תופס אותו מהראש שלו, פרח, קורא אותו. אני יושב שתי דקות בצד, אני אומר, בונה, מה קורה פה? מאיפה הכוח הזה? מה, סופרמן, מה זה, מה קורה פה? כאילו, מה קורה פה? ואז הבנתי דבר אחד, שאול היקר שלנו. כך אומר לו, שאול המלך. הבנתי שבורלם נתן לי כוחות כדי להחדיר בי אמונה שלעתיד לבוא באיזשהו זמן עם ישראל יצטרכו אותי ואני חייב לעמוד שם בשבילם. זה לא כוח שלי. אני מוכן להילחם נגדו. שאול קלט הבן אדם, אמר לו, בוא נעתה רציני. אומר לו, תודה, תשמע, שאול, תודה מה עשיתי עם הכבס? אתה רואה את הספדר שיש עליי? אמר לו, נו, כדי לא לשכוח את זה אף פעם, פרמתי לו את זה, לקחתי לו את הפרווה, עשיתי מזה ספדר, זה הספדר של הכבס, הוא אומר לו. אומר לו, שאול, אין בעיה. אחלה מעשה. לקחת, אמר לו, תשמע, אתה לא יכול לבוא להילחם עם הפרוות והעניינים. אתה חף שריון. זה בן אדם משוגע. אומר לו, אין שום בעיה. דוד המלך קבל את השריון של שאול, אומר לו, תשמע, יש לי פה, אתה יודע, תפרן עניינים, אני יותר גבוה ממך, נציר לך מה שצריך, שדך את הכל, אל תדאג. אמר לו, בכבוד, בוא, מלבישים את דוד, הבגדים של שאול בול על דוד, שהוא יותר קטן ממנו. שאול מסתכל, לא מבין, מה זה דרך נס, פלא, הבן אדם כולו נס. הוא הרגיש, דוד המלך, שזה מסורבל, לא יכול להילחם. אמר לו, שמע, אני לא בשבילי הדברים האלה. אז מה תעשה? אז זהו, אני עם הספדר של הכבשים. אבל לא הלכתי לכם, זה מסוכן. אמר לו, אני עם השם. שמעו מה מספר לכם. הוריד את הבגדים, נשאר עם הספדר של הכבשים, לקח את הילקוט, אמר לו, בוא קח חרב. אמר לו, אני בלי חרבות, אני עם המקל של העיזים. מה? כן. אני לא מצוח, זה הסיפור. אני אספר לכם את הדעים, תבלינים כזה. ירד לנחל, ירד לנחל, חמש אבנים, אתה יודע, חמש אבני נחל, שמתם בתוך התיק. ככה עם הילקוט, אתה יודע, עם הסנדלי שורש והקסקט, ועם המקל. עכשיו הוא מחכה שם, אתה יודע, עושה ככה וזה, שלושה מטרים, אחי, מה זה? אתה רואה את זה? תכפיל עוד פעם וחצי, דבר כזה. שלושה מטרים. עומד מולו, גוליית מסתכל, רואה בחור עם מקל. אומר לו, תגיד לי, מה, אני כלב? מה זה המקל הזה? אומר לו, תכף תתקרב אליי, נראה לך מה זה המקל הזה. בוא, בוא נשמה, בוא. אומר לו, גוליית, אני עוד חצי דקה, קורע אותך לחתיכות, נותן אותך מאכל לעוף השמיים וחיית הארץ. אומר לו דוד המלך, אתה בא אליי בחנית, בקידון, בחרבות, במה אתה לא בא? ואני בא אליך בשם השם אלוהי מערכות ישראל אשר חירפת. אני אין לי כלים, אבל יש לי את הכלי הכי חזק בעולם. איך קוראים לו? בורא עולם. לא צריך כלים איתו. בוא! היום ידעו שיש אלוקים בישראל, הוא אומר לו. הוא בא, מתחיל לרוץ אליו. אומר לו, בוא נשמע, בוא, תקרב, תקרב. ואז דוד המלך בא להכניס את היד לתוך ה... יש לו מולקלט. בא להכניס את היד, אתה יודע, לעתיק, לאלקוט, לקחת משם אבן. כמה אבנים יש לו שם? חמש. לפני שהוא בא להכניס את היד, המדרש אומר, האבנים מתחילות לריב אחת עם השנייה. זוזי, אני, הוא לוקח אותי. הוא אומר לה, זוזי, אותי לוקח. מתחילות לריב ביניהם. מאיזה אבן הוא ייקח? כאילו מי תזכה במצווה? ואז חזל אומרים, שבדיוק לפי שהוא מכניס את היד, הוא צועק שמה ישראל. שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני, אחד. שהוא אמר אחד, כל האבנים התחברו לאחת. הוציא את האבן, שם במוקלט, אח שלי חייך, סלפי. שחרר, פאף, איפה הוא נתן לו אותה? רגע. על המצח יש, איך זה נקרא? שריון! יש לו כסדה, איפה זה ייכנס?
חז"ל אומרים שהאבן עמדה ליד המתכת וביקשה ממנה, בבקשה ממך, מתכת יקרה תיבקעי, אני רוצה לעשות את רצון דוד המלך, ובזכות זה אני אתן לך מהיום לעשות ברית מילה על ידי מתכת. עד אז עשו ברית מילה על ידי צור, על ידי אבנים. מאותו יום האבן ויתרה למתכת שמאותו זמן ממתכת יעשו ברית מילה, היא מתכת. המתכת נפתחה והאבן נכנסה לו בדיוק לראש, שלשה של מייקל ג'ורדן, נפל גוליאט. איזה כפיים דוד המלך. דוד המלך מה עשה? הרים את היד למעלה. אתם יודעים למה? הוא ידע, יש רק אחד שיכול לעזור לך בחיים שלך, אחי. רק אחד. לפעמים אתה מרגיש שאפילו אשתך לא מבינה אותך. מה זה לא מבינה? לא רק שהיא לא מבינה, הוא מסופה לך אש, אתה יודע, למדורה. מה זה פצצות, אחי? לא מבינה אותי בכלל. ואחים יקרים, אנחנו היום בחותמת. זהו, היום זה המסירה של הפתקים. אתה רואה בן אדם פית כתב, אתה תגיד לו. היה איזה פוליטיקאי אחד, זה תקופה של פוליטיקאים. נכון? היה איזה פוליטיקאי אחד, נפטר. הגיע לבית דין של מעלה, הוא רואה אולם, והם כף מוזניים. הוא אומר, בוא נראה לי הצדיק, הדתיים צדקו. ואז הוא רואה כל מיני מלאכים שחורים כאלה, הם מסקים, שמים על הכף מוזניים, טח, טח. הוא מבין, מה הוא מבין? שמה זה? כל השטויות שהוא עשה. וואה, לנה, מה הולך לקרות? ואז פתאום הוא רואה כל מיני סקים של לבנים גם. מלאכים לבנים, שמים בצד השני. ברוך השם, עשיתי דברים טובים גם. סיימו עם עסקים, הוא מסתכל על הכף מוזניים, הוא רואה חבר'ה את המוזניים על טקו. טקו! הפוליטיקאי עומד ואומר למלאכים, מה קורה עכשיו? עכשיו מה, כאילו, לאן מתקדמים? אמרו לו, תקשיב טוב. הזכויות והאבונות שלך טקו. ולמעלה בשמיים, השם מתק לפי חסד. יש לך הזדמנות פז, לבחור איפה אתה רוצה להיות, גן עדן או גיהנום? מה זה שאתה יודע, לאיפה תלך? כל איפה הוא גן עדן. אז הוא, אתה יודע מה זה פוליטיקה, מה תשמע, תשמע, אני לא יודע, תראה, אמרו לי דברים שהייתי למטה, אני מעדיף לראות מה קורה פה למעלה. מה זה גן עדן? מה זה גיהנום? תראו לי בבקשה את גן עדן. מכניסים אותו לגן עדן, הוא רואה אנשים צדיקים, אתה יודע, עם תפילין, לומדים תורה, רב אמר, אומר רבי מאיר, רבי יהודה מחזיר לו. מה שמע, נחמד. אבל לא כל כך מבין מה הם אומרים. תראו לי את גיהנום. מכניסים אותו לגיהנום. איך שפותחים לו את הדלת, הוא שומע. מה זה? הוא נכנס, הוא רואה את מלאך המוות, נותן אנשים טקילות, וודקות, כוסות של בלק לבל, ואנשים בפסוטים, עפים באוויר עם המלאך המוות, ככה, עפים באוויר. פליקרים, עשנים, הוא רואה את חבר שלו מהזה, מהתיכון, אחי, מה קורה? מה אתם עושים פה? מה אנחנו עושים פה, אחי? חיים. מה זה? זה לא מה שאמרו לי. ברור שגיהנום. הוא יורד למטה, נחזר לאולם, אומרים לנו מה אתה בוחר, אמר להם גיהנום. אמרו לו המלאכים, אתה בטוח? אמר בטח, ברור. אמרו לו טוב. שמו אותו בגיהנום, שדחפו אותו לגיהנום, התחיל לצעוק. המלאך פותח את הדלת, רואים אותו בתוך איזה בריכה, צוער או תחת. אומרים לו, מה קרה? הוא אומר, אם אתם אותי, זה עולם השקר פה. הוא למה? אמרו, מה? לא הראתם לי ככה גיהנום. אמרו לו, תראה, אתה פוליטיקאי, לא? אמר, כן. אמרו לו, יש גיהנום לפני בחירות, ויש גיהנום אחרי בחירות, אחי. איי, איי, איי. אחים יקרים, יש הושענא רבה, יש שנה לפני הושענא רבה, ויש שנה אחרי הושענא רבה. עכשיו זה זמן שלנו לבחור. אפשר להתעלות. אפשר לבקש מבורא עולם, ריבונו של עולם, תראה, אני עולם לא כזה גדול. אין לי כלום. הגמרא בפסחים אומרת, שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא עושה סעודה לצדיקים. סעודה לצדיקים. ואז כתוב שבורא עולם יגיד למלאך, שם על השמש, לא יודע אם זה גברי על המלאך, לא יודע, אחד המלאכים, לך תן לאברהם אבינו את כוס הברכה, שהוא יקדש בסוף. כוס ברכה. ואברהם אבינו אומר, לא, לא, אני לא יכול, לא אני. אמרו, למה לא אתה? הוא אומר, שמע, אני הבאת ילד לעולם ישמעאל, עושה צרות ליהודים, עזוב, לא, לא יכול. טוב, תעבירו לי יצחק. מעבירים לי יצחק, יצחק אומר, שמעו, גם אני לא יכול, למה? עשיו, עשה צרות גם. מעבירים ליעקב. יעקב מה? אני התחתנתי עם שתי נשים שהם עתידים להיות, שהם אחיות, עתידה התורה לאסור את זה. איפה, מה אני יכול לעשות? זה מום. הלאה, משה רבנו, וכבוד. אני לא יכול, למה? גם לי יש מום. מה מום? לא נכנסתי לארץ ישראל. נו, אז מה? לא, לא יכול לקדש. יהושע, תלמיד.
כך. שהוא אומר, גם אני לא יכול. למה? אין לי בנים. מגיעים לדוד המלך. דוד, אתה רוצה לקדש? מה זה אתה רוצה לקדש? תביא לי לקדש, אני אקדש, כך אומר, אני אברך ולי נאה לברך. אני לי נאה לברך. אתה יודע למה? כל החיים שלי עברתי מכות, צרות, איסורים. אף פעם לא שאלתי למה. תגיד, זימרתי לקדוש ברוך הוא. שרתי לבורא עולם. עבדתי אותו, התפללתי אליו. איך אנחנו אומרים? כל יום אנחנו אומרים את זה עכשיו בשמונה ימים. בהלל, אנחנו גומרים את ההלל. אז אנחנו אומרים שם פסוק. אהבתי כי ישמע אדוני את כל תחנוני. שואלת הגמרא בפסחים, מתי אני אהובה לפניך? הגמרא אומרת שאנחנו שואלים את בורא עולם, מתי אנחנו אהובים לפניך? יהודי רוצה להיות אהוב לפני השם. מתי אני אהוב לפניך? שמה, אני קם בנץ? שאני טובל במקווה כל יום? שמה אני עושה בורא עולם? אומרת הגמרא בפסחים, מתי אני אהובה לפניך? מתי? אהבתי כי ישמע אדוני את כל תחנוני. אומר בורא עולם, כשאתה מתחנן. כשאתם מתחננים, אומר בורא עולם, אני אוהב אתכם. אחים יקרים, יש לנו אפשרות עכשיו, הזדמנות, לדבק במידה הזו של דוד המלך, שאומר, שפת אמת זה ערבה. אין לי כלום. אין לי לא טעם, לא ריח. אני לא בא עם איזה מזוות. אני בא עם רחמים. השם זכה אותי. כל אחד יחשוב בראש שלו, לא פה קבלה כזאת, בוא נתחזק בזה. יש פעמים שאדם צריך לשנות דרך. איך אומר הנביא, יעזוב רשע דרכו ואיש אבן? יעזוב רשע דרכו. חס שלום, אתם לא רשעים, אתם כולכם צדיקים. ואני מדבר לעצמי, לפעמים אני אומר, איפה הילדים לומדים? באיזה בית ספר? איפה הבנות? חקרת? איזה טלפונים הילדים המחזיקים? התבונן. היום אנשים מפרקים משפחות, והילדים, ילדים קטנים, נחשפים לדברים. תשים הגנה על הטלפון. נשמע לעבודה. שים הגנה אבל. תשאר עם הפלאפון שלך, אבל עם הגנה. אל תיתן לצער לבלבל אותך כל שנה כיפור, או שנה, סליחות, בן אדם אליך נרדם, ולהישאר עם אותו דרך. לא, לא אותה דרך. אני אשנה את הדרך. בורא עולם, אני רוצה השנה להעריך את אשתי, לאהוב אותה יותר משנה שעברה. אתם יודעים מה הרי הקדוש כותב? תקשיבו. הרי הקדוש אומר ככה. כותב המערכו, בעניין מידת הנדיבות והוותרנות, ראיתי למורי זל שלא היה חושש בעצמו להתכבד במלבושים נעים יותר מדי. מה אומר רבי חיים ויטל? ראיתי את הרי הקדוש, מורי. לא עכשיו חפש ריפלי, אתה יודע, כל מיני קארל ועניינים. פשוט. גם במאכלו היה אוכל דבר מועט מאוד. שימו לב לפצצה הבאה. אבל במלבושי אשתו היה זהיר מאוד לכבדה ולהלבישה והיה מפיק כל רצונה. אף אם לא הייתה ידו משגת כל כך. אומר, אשתי, אני אהפוך עולמות ואני אתן לה. למה? כי אין הברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור. האישה זה השכינה, אומר הרמק בספר תומר דבורה. הוא היה הופך עולם כדי לתת לה. תקשיבו, אתמול, לפני כניסת החג, הייתי בכמה דברים סידורים וזה, וברוך השם היה איזה יהודי אחד יקר מאוד, מלא צדיקים ככה עוזרים לנו, כדי לעזור לבני תורה, משפחות של צריכות עזרה לחג וזה וזה. מה הארגון? מה עשיתי? הבן אדם שעבר היה איזה בחור שליח שמגיע לכל אברך, לכל בית, אני מדבר איתכם אברכים, 10 ילדים, 8 ילדים, משפחות. הוא מתקשר לבן אדם, מה נשמע, אחי, אני בדרך אליך, מי אתה? אני מארגון מרוס ניר, סתם דוגמה, כן? זה מגיעו שלי. עכשיו, לא יודע מה, הבחור לא יודע מה הוא מקבל. יכול להיות ארגז עם אוכל, ירקות, אתה יודע, היום כל אחד עושה חסד וזה, אתה לא יודע מה אתה תקבל. הוא לא אומר לו מה אני מביא לך. אני צריך לפגוש אותך, יש לי משהו להעביר לך מהארגון. עכשיו, הבחור שאני אספר לכם עליו, זה בחור שאני מכיר אותו אישית בכולל שלנו. 10 ילדים, בן אדם, כבר רוב הבנות שלו עוד שנייה מתחתנות כולם. ממש, גדולות כבר. ואני יודע שהוא צריך עזרה מאוד גדולה. הוא אומר לו, אבא, טוב, אברך, תשמע, אני בדרך לירושלים לקבל ברכה מהרב מרן, הרב יצחק יוסף, ואני אחזר עוד שעתיים. השליח אומר לו, טוב, אז אני בינתיים מפזר, יש לי עוד כמה משפחות, עד שאני אסיים במשפחות, אני אגיע, אני אפגש איתך, תגיד לי איפה להיפגש איתך באשקלון. פה באשקלון. אותו אברך מספר לי, הוא אומר לי, אני רוצה שתספר את הסיפור הזה. דווקא כי זה אתה, וכך הוא אומר לי, דווקא כי זה אתה, וזה קרה עם הסיפור איתך. תראה לו מה קרה. הוא אומר, אני לפני כמה ימים, הלכתי לחנות תכשיטים באשקלון.
במרכז של אשקלון. ראיתי טבעת עם אשתי, טבעת לא עלתה עליה, מאוד אהבה אותה. עכשיו אפשר לסדר את הטבעת, כל מיני קומבי, אפשר לעשות משהו. לחכות. בינתיים ראינו עוד טבעת, אהבה עוד טבעת, אבל את הטבעת הראשונה היא מאוד אהבה. תשמעו סיפור. ואז אמרתי לעצמי, אהבת הטבעת השנייה, אני קונה לה את שתי הטבעות, היא לא יודעת את שתיהם אני קונה. שאלתי את המוכר כמה זה עולה, הוא אמר לו 2,000, אם תביא מזומן 1,500 אני עושה רק את האברך. עכשיו הוא אומר לי, שמע, איפה אני אבלו 1,500 שקל? זה מזכורת של חודש של האברך. היה לי 500 שקל בכיס שחסכתי למתנה. עכשיו הוא לא יודע מה, בשוליה הולך להביא לו. הוא אומר, אמרתי לו, אמרתי לעצמי קודם כל, שאני הולך לקנות לה שתי הטבעות, לא יודע מה יהיה, אני אתן צ'קים, לא יודע מה אני אעשה, אני קונה לה. מתאבד עליה, מה שנקרא. אני מגיע לחנות של התכשיטים, הוא מחכה לי בחוץ. עכשיו הוא לא יודע שאני נכנס לתכשיטים, הוא לא יודע כלום, סתם מפגש את הלאה. אני יורד מהאוטו, הוא מעביר לי מעטפה. תשמע, הוא אומר לי, סניר, תשמע טוב. אני פותח את המעטפה, הוא חופש לי בכולל. פותח את המעטפה, אני סופר 1,000 שקל. אני אומר, תראה מה זה, הוצאתי על אשתי 500, והשם שלח לי משמיים על פייה, כפול. ראיתי את הברכה בעיניים שלי, משהו שאי אפשר להסביר, שאתה עשיתי משהו כאילו קשה, אבל זה למען מטרה טובה. אותו דבר אישה, יש נשים, ברוך השם, בן פורת יוסף, קורות תהילים, אתה יודע, שיר השירים, תיקון הכללי, הרבה סגולות בן פורת יוסף, הרבה דברים טובים. אני שואל את האישה בשבת קודש שאת קוראת תהילים, ובעלך צריך אותך, מה את עושה? או שאת מפסיקה ועוזרת לו. יש כאלה, לא לעשות, להוריד את מה בא לך, מה אתה צריך? כי אין לך אישה כשרה בנשים האלה שעושה רצון, זה הבדץ. אין לך אישה כשרה, מה זה כשרה? בדץ. אלא שעושה רצון, אם את עושה רצון, מה זה רצון בא לך? עושה לו רצונות טובים. כמה אתה יושב בבית? לך תלמד את התורה עם אפרים בן זכאי, לך. לך לשיעורים שם. כמה אתה יושב בבית? תעשי לו רצונות טובים. תדחפי אותו. הוא יהיה בן אדם אחר. פתאום הוא יהיה מעדן בבית. איזה ארטיק הוא יהיה. חיקום ממתקים הוא יהיה. מה ממה? התורה הקדושה מעדן את הבן אדם. אחים יקרים, אנחנו נכנסנו ללילה של הישועות למי שאין עם מה לבוא לבורא עולם. זה נקרא, או שענה רבה, ישועה גדולה, כי זה באמת צריך ישועה גדולה. אין לך כלום, ואתה בא אליי, אומר השם, מי אתה? תפילה, לאל חי, אין לי כלום. אין לי כלום. כל משבריך וגליך עליי עברו, נכון? תאום אל תאום קורא. אומר השם, מה זה תאום אל תאום קורא? צרה קוראת לחברתה, בואי פרקי אותו, אני סיימתי, בואי. בואי כפרה, הלכתי, בואי. כל אחד סיימתי עם דוד, אומרת לחברה שלה, בואי תפרקי אותו. הוא אומר דוד, תאום אל תאום קורא לכל צינוריך, כמו צינור, פח, פח, פח. משפריץ לבן אדם, צרות. כל משבריך וגליך עליי עברו. יומם יצווה אדוני חסדו ובלילה שירו עם מי תפילה? זה מה שיש לי, השם אין לי כלום, יש לי תפילה. אתם יודעים, יש צדיק אחד. קוראים לו רבי יוסף יואל כהן. סיפור שהוא סיפר, חי, שליטה. זה אדמור ממבקשי אמונה. נכד או נין לרבה אהרון רטה. תקראים את הספרים של רבי אהרון רטה? מי שפותח את הספרים שלו מקבל חשמל בגוף על המקום. הוא מדבר על קדושת הברית, על אמונה. זה ספרים... אמך, בן אדם כותב לך, אתה קורא את הדיבורים, משהו קורא לך זרמים בגוף. זה לא בן אדם רגיל, אתה מרגיש את זה בספרים. זה הרבי יוסף הצדיק הזה, שם ישמעו ויחיהו. הוא חי, הוא מספר את הסיפור. הוא התחתן. הוא בן אדם צדיק, הוא עובר מכל שבת, הוא עושה טישים לנערים, מדבר איתם על צניעות, קדושה, הוא מחזק מלא מלא מלא, מכל מיני נערים בארץ. כשהוא התחתן, שנה ראשונה אין ילדים. שנייה אין ילדים. 5 שנים אין ילדים, 7 שנים אין ילדים. מה קורה פה? זה לא זה בן אדם, אתה יודע, איש רחוב, זה בן אדם צדיק. אישה צדיקה. ויהודי, אדמור, זה בן אדם, זה אדמור אחרי אדמור זה. מה עשה? הלך, שמעו מה אני מדבר איתכם. הוא סיפר את זה. לגדולי, אחד מגדולי המקובלים בדור, אז, מדבר איתכם לפני 30-40 שנה אחורה, 50 שנה, לא יודע. היום הוא מאוד מבוגר. הוא הלך לאחד מגדולי המקובלים אז. אני מדבר איתכם במדרגה של הרב יצחק כדורי, הרב כדורי. נכנס אליו, אמר לו, תשמע הרב, מה השם רוצה ממני? כאילו, אין לי בעיה, אני מוכן לעשות הכל. בוא תגיד לי מה, אני עושה ככה, ככה, יש מה שאני צריך לתקן, תגיד לי. אותו מקובל מוריד את הראש, עוצם את העיניים. מרים את הראש, פותח את העיניים, מה אומר לו?
התיקון שלך בעולם הזה, להיות בלי ילדים. להבדיל, אתה הולך לבבא סאלי, אומר לך כזה דבר, מה קורה איתך? נגמר, אתה תפתוח תהילים, השם תביא לי ילדים? נגמר, השם ככה, כי... מה לעשות, מה אני אעשה? בוכה, אבל מה לעשה? הוא יצא משם, שבור, אבל הוא אמר, ריבונו שלום, אני מוכן לקבל את זה, אבל אשתי מחכה בבית בוכה. אני כל יום נכנס הבית, אשתי יושבת בוכה. כואב לי עליה, מה פתאום? הלך לעוד קובל ענק. אמר, אולי ממנו תבוא הישועה. הוא עומד, הוא מספר, תקשיבו מה הוא אומר, רבנים גדולי עולם נתנו לי ייאוש, מכרו לי ייאוש, ככה הוא מספר. מה הם רואים? מה הם רואים את האמת? כאילו, זה מה שהם רואים. הוא הלך לאחד מהענקיים, גם עוד אחד, הוא מוריד את הראש, מרים את הראש, מה אומר לו? תקשיב, לא יהיה לך ילדים בגלגול הזה. לא יהיה לך ילדים בתיקון שלך פה. אבל אני ממליץ לך, אומר לו, תתחזק הרבה להביא תלמידים לקדוש ברוך הוא, שתלמידים נקראים בנים. הוא אומר, יצאתי משם בוכה. חבר'ה, 15, 20 שנה אין לבן אדם ילדים. מן. 30 שנה אין לו ילדים. 30 שנה אין ילדים. אבל הוא אמר, יש משהו אחד שהחזיק אותי עוד מלהתפלל. משפט אחד שכותב אותו רבי נחמן מברסלב. אין ייאוש בעולם. הוא אומר, המשפט הזה מבחינתי הוא גם נגד רבנים. תשמעו מה הוא, אני אומר לך משהו בסופר. גם נגד התורה עצמה, וגם נגד הגזרות של הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אני יודע שאצל בורא עולם יש מהלכים, יש הנהגות, אבל יש משהו אחד שיכול לפצח את כל ההנהגה. זה תפילה עם דמעות. אני אספר לכם סיפור שבן אדם חי מספר אותו. זה אדמור, צדיק. היהודי הזה הכי מקרה מספר שהוא עצר את הכל, אמר, נגמר הסיפור. אני נוסע למאמא רחל. 31 שנה אין לו ילדים, הוא אומר, אני נגמר, אני הולך למאמא רחל, רחל אמנו. הגיע לרחל אמנו כל יום, לפנות בוקר, 4-5 בבוקר, כל יום! הוא עשה שנה שלמה שם כל יום, שנה שלמה כל יום. הוא סיים שנה שלמה, הוא אומר, יצא רבה אליי, אמר לי, אתה רואה? מה נראה לך? רבנים אמרו מה שאמרו, מה נראה לך זה השם יזלזל בדברים שהם אמרו? לא יהיה לך ילדים! אשתך כבר בת 50! 50! היא תביא ילדים בגיל 50! די, מה יסרה אמנו, צא מהסרט שלך, מה שנקרא. הוא אומר, יצא רבה אליי. אבל לא. לא עצרתי. עוד שנה הלכתי. שנתיים שלמים, שלמות, שאני מתפלל, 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 כל יום, כל יום. אחרי 33 שנה וחצי, כמעט, כשאשתי בת 52, הביאה תאומות לעולם. אתם שמעתם מדבר איתכם? זה יהודי חי פה איתנו. יש לו תמונה שם שתי הילדות שלו, שתי בלונדיניות קטנות כאלה, חמודות, אשכנזיות. והוא מבוגר, אותו כמו סבא. שתם ככה איתו. אמרו לו, איך עשית את זה? אני והוא, אושיענה. נגד רבנים, נגד מקובלים, נגד מה שאתה רוצה. אתה באושיענה רבה יכול להפוך את העולם. להפוך את העולם. שנה הכי מוצלחת, פרנסה בשפע, פח, שלום בית, הילדים עפים באוויר, עניינים. לטובה, כן? לא עפים באוויר. כן, שם ישמור. פתאום את מתחתנת, פתאום פאק, הכל מסתדר לך, אתה מבין? מה קרה? פשוט מאוד. אתה הבנת שיש לילה אחד, לא הרבה, אחד, שאתה נתת שם את כל ההשקעה שלך. נתת את הלב. אמרת, ריבונו של עולם, אני מבין, יש פה איזה יום, לילה אחד, שאני יכול לשנות הכל. להישאר ער, בתפילות להיות אריה. השפת אמת אומר, סליחה, אדמור מסוכותשוב, רבי שמול מסוכותשוב כותב, שעל ידי תפילה בהתלהבות, בימים הנוראים הללו, יכול לשנות את כל מה שנגזר. תפילה בהתלהבות. אמן זה אמן. ליצוק חזק בהללויות, להגיד את זה עם כל הלב הנשמה, זה לילה אחי. זה לילה אומנם שמתחבר בסוף לבוקר. אתה יכול לשנות את הכל. מה צריך להיות? קח את הנקודה של דוד המלך, תגיד ריבונו של עולם, אני מכניס אותך לחיים שלי, נגמר. אני רוצה להיות כמו דוד המלך. דוד המלך, אתם יודעים שהוא היה, ככה גמר במסכת מועד קטן אומרת, ראש לשלושת האבות. לקרוא את זה, לקרוא את הגמרה, לא להאמין. ראש לשלושת האבות. יעני, יש אברהם, יצחק ויעקב, ודוד המלך עקף אותם. חז"ל אומרים, מה משה רבנו אב לכל הנביאים, אבי כל הנביאים, משה רבנו. דוד המלך אב לכל בעלי רוח הקודש. יש בעלי רוח הקודש? דוד המלך הוא אבא של כולם. למה? הוא הכניס לעצמו לראש. אין לי כלום בעולם. יש אחד. אחד יחיד ומיוחד שיכול לשנות לי חיים. תחשוב אחי,
אולי משהו בחיים שלנו, מדבר על עצמי, משהו לא תקין שם. הדרך שלי עם הילדים, הדרך עם האישה, הדרך עם בעלי. אולי אני חי לא על פי תורה באמת, הכל כאילו ליד. יכול להיות. אתם יודעים שכתוב, ועם זה אני אחתום. כתוב בגמרא בבא מציע כמדומני, כתוב מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, מעתה, אמר השם מעתה ועד עולם. מה פירוש? אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך, אמר השם מעתה ועד עולם, שאם אתה צדיק, הבן שלך גם לומד תורה צדיק, והנכד גם, מעתה ועד עולם. מה פירוש? לא תפסוק תורה מהזרע שלך עד עולם. אתם איתי? יופי. רבי זלמן מוולוז'ין, אח של רבי חיים מוולוז'ין, שהוא קרא את זה בגמרא, הוא אומר לרבי חיים, הוא למד את זה עם רבי חיים מוולוז'ין, הוא אומר לו, אחי, מחילה, יש לי קושייה פה על הגמרא. אמר לו, איזה קושייה? אמר לו, הגמרא מבטיחה, אם האבא צדיק, בן צדיק, נכד צדיק, מה קורה? כל הזרע. אומר לו, איך יכול להיות? אברהם צדיק, יצחק, יעקב. מה היינו צריכים לראות את כל היהודים? כל היהודים צדיקים. ובהבנות הרבים רואים אנשים טועים. בנות עוד, בנים טועים, לפעמים נמצאים בכל מיני מקומות בחוץ לארץ. זקנים. אבל וואלה, איפה ההבטחה? ככה שואל רבי זלמן מוולוז'ין, את אח שלו רב חיים מוולוז'ין. עונו לו רבי חיים מוולוז'ין. אין זו הבטחה שאם שלושתם צדיקים בזרע, אז כולם יהיו צדיקים. ככה כך אין בחירה. אז אומר לו, אז מה הכוונה? שימו לב. הכוונה, כתוב בהמשך הגמרא, שאם שלושתם כך, אז תורה מחזרת על אכסניה שלה. מה פירוש? אין יהודי בעולם. אין יהודייה בעולם שאחרי 120 יגידו לבור עולם, אצלי לא באת. כי התורה, כך הוא אמר לו, בגלל אברהם, יצחק ויעקב, היא מקישה בדלת של כל יהודי. וכל בת ישראל, כל יהודיה. והיא מבקשת שיפתחו לה את הדלת. היא מקישה ומקישה, אבל אם היא מרגישה שלא פותחים לה, היא הולכת. לפתוח או לא לפתוח, זה תלוי באדם. התורה באה לכל דלת. פתח לי, פתחי לי, אחותי, רעייתי, פתח! אם לא פותחים לה, היא הולכת. יש זמנים בשנה, שזה מומנטים, שכאילו הקדוש ברוך הוא מקפיץ אותך 1,000 דרגות. אתם מכירים את הסיפור? הפעם איזה מלך אמר שמי שיעלה 100 קומות ב10 דקות מקבל את הבת שלי, הנסיכה, מתחתן עם הנסיכה. אמרו, מה זה, איך יכול להיות 100 קומות ב10 דקות? אין כזה דבר, גם תהיה הבולט הזה, ההוא עם הרגליים. אין. אמרו, שמה, מה, המלך עשה צחוקים? באו אנשים, תודה, כל מיני אימונים, עשו להם בחינות, בחרו את העשירייה, בסוף הגיעו לשלישייה. הראשון מתחיל ללכת, המלך אמר, אתם יוצאים, מי שמגיע לקומה 100, ראשון, תוך 10 דקות, קבל את הבת. הראשון יוצא, תח, תח, ריצה, תי, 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 מגיע קומה 20, הרגליים כבר לא ממשיכות, הוא רואה 9.5 דקות, אין למה להמשיך, עצר. השני מתחיל לרוץ, תח, תח, הוא ירד למטה, אמר לו, תקשיב, אחי, אני מלך 100 עכשיו, אין סיכוי, חבל לך על הזמן. אמר, מה אין סיכוי? המלך אמר, אפשר, מה זה זה? התחיל לרוץ, תח, תח, תח. קומה 22, כבר מתחיל לסחול, 23, מסתכל על השעון אצלו בידיים, 9:50, 10 שניות נגמר. יצא, הרים את היד, נכנע. ירד למטה, אמר לאחרון, תקשיב נשמה, חבל הזמן שלך, תוריד את הנעליים, עזוב. המלך הזה רמאי. אמר לו, אין כזה דבר, אני יודע דבר אחד. אם המלך אמר, זה אפשרי. איך? אני לא יודע. התחיל לרוץ. הוא קיבל לעצמו דבר אחד, שהוא רץ עד הדקה העשירית, לא עוצר באמצע, כמו אלה. והוא רץ, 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 קומה 22, 23, הוא מתחיל תודה לזחול כבר, מסתכל על השעון, רואה 9:53. תרים ידיים, אומר לו, אני הבטחתי. בא לסחוף את עצמו עוד מדרגה, מסתכל על השעון, 9:58. נו, תפסיק! בא למשוך עוד קצת! פתאום יוצא מישהו מהצד, תופס אותו, מכניס אותו למעלית, לוחץ אותו על קומה 100. המעלית נפתחת, הוא רואה בלונים, עניינים, נמצאת שם נסיכה, מזל טוב! מתחתנים. לא עליך המלאכה לגמור,
ואין אתה בן חורין להיבטל ממנה. תעשי את כל ההשתדלות של לכבד את בעלך. שמע, אבל לא מבינו, את תעשי את ההשתדלות, זה לא מעניין אותך מה יהיה. אני והוא הושיענה. תעשה כל מה שאתה יכול לשמור את הברית. טלפון שלך, צנן אותו, אחי. מפיל אותך כל מיני דברים לא טובים. אתה יודע את זה, אתה לא צריך רב שיעמוד פה בכלל. אשתך, אשתה צדיקה, מחלקה לך בבית. שחרר את הטלפון הזה, אחי. שים עליו הגנה. הילדים שלך רוצים אותך בבית. איזה כיף זה. כל היום חמל, כל היום ההוא קפץ ראש מירושלים. ההוא הססלת האחורית בביתר, עלית. אתה רק שומע פצצות, אתה לא מבין מה קורה. ומה ביבי אמנה להוא, ומה הוא אמנה להוא. אחי, עזב אותך. אתה תשמע את הדברים שצריכים לשמוע. מה פוטין אמר להוא, זה בטלנה, לא יודע מה. מה אמר לה, מה אכפת לך אחר? מה אומרת הגמרא? מה אומר רש"י? זה יותר חשוב. פרשת בראשית מתחילים, חבר'ה. שניים ייקח את התרגום, מי שלא עושה, יש לו שנה לגמור את התורה. להתחיל, וזאת הברכה. תקראו את בעל הטורים הכותם הזה, וזאת הברכה. איזה ברכה? הברכה של התורה! אומר בעל הטורים. מברך את כל הקהל הקדוש, שהשם ישלח לכולכם פית כתבה בעזרת השם. שנה טובה ומוצלחת. בשורות טובות וישועות. חני, רצון ונאמר? אמן. אמן. בשורות טובות, תודה רבה.